How well do you know your country? יצאנו לבדוק לכמה ישראלים יש קעקוע, איפה ובעיקר מה אמרה על זה אמא. Your culture. כמה חריף יהיו הישראלים מוכנים ללכת? Are you aware of what's going on? עד כמה הודעות בטלפון מוציאות אותנו מהריכוז? One family. Against the wisdom of the entire audience in the studio. מה הישראלים אוהבים יותר? מתחילים עכשיו. The best of all. Family edition. זה טוב, הקבוצה הזאת, זה הקהל הכי טוב שלי בחיים. אתה עוד בקבוצה של הגן? שאלה היא, כמה אחוזים מבין האבות חברים בקבוצת וואטסאפ של הגן? In every round, a new question will be screened in the studio. And everyone will type their answers. נגמר הזמן, בואו נראה מה עניתם. Who will give a better answer? The family or the audience? When they are together, it's more fun. מה אתם מפילים עליי? אתה קרוזה ביותר. סליחה, גם אני. More interesting. More. מה שעבור? לא, לא, אני לא רוצה. אחרי זה אתה תבואי אליי בטענות בבית. Family. The best of all, Family Edition.